שלום, היום אנחנו בעוד ולוג שמתעד את הפעילות שלנו פה. יש לי מלא דברים לעשות היום. הדבר הראשון שאני עושה, אני צריך לאפר את קריס לצילום של קליפ. מדברים, מה שהוא אמרת לי, נכון? אז זה מה שנעשה בשלב הראשון. אחר כך, היום מתחילה גם כיתה בבית הספר. אז אני אגמור לאפר את קריס ואנחנו נרוץ לכיתה, להגיד שלום לכיתה חדשה. ואחר כך אני אלך ללבוש חליפה שחורה וחולצה שחורה ועניבה, כי אנחנו הולכים להקליט זה מילה חמודה. אנחנו הולכים להקליט קליפ שאומר מה 15 הדברים שכל מאפר צריך. זה ממש קליפ שהוא גם, אני מקווה גם שנעשה לו אחר כך כתוביות, כדי שאנשים יוכלו לקרוא אותו בבית בשעות הפנאי שלהם. זה ממש כל מיני טיפים להצלחה של אנשים של מאפרים, בכלל אנשים שעוסקים בעולמות היופי. אז נתחיל עכשיו בקריס, נרוץ לכיתה, נתלבש יפה ונעשה את הקליפ, יהיה פה מעניין. קריס, אני עושה לך מפודר טוב, כי זה צריך להחזיק. כן. ואת מצלמים מקום חם ובחוץ? כן. אז אני אעשה בסיס, כאילו לא תהיה ברירה, נפדר משמעותית. כמו קלה. סבבה. אולי תעשי חזרות לקראת החתונה. גיא צ'ו. רציתי לשאול אם יהיה לך זמן בשעה 10:15 או משהו לאפר אותי לצילומים. כן? כן? מושלם. מעניין איך היה בזה של עינת אתמול. היה השתלמות מושלמת. דיברתם אחרי זה? בטח. גם העליתי כבר תמונה. השתלמות מושלמת, וריקי פרץ התלהבה. והיא אמרה ש... השתלמות שלה? מה? היא הייתה, כן. היא אמרה שזה החלום שלה להיות בהשתלמות של עינת דן. והיא גם פרסמה היום, הגשמתי חלום. דן! כן, תיכנסי, תראי את הסטורי שלה. בגלל שאני עושה לקריס היום צילומים שהיא מצלמים בחוץ, במדבר, כאילו, אז אני עובד על פידור חזק, כי... זה כמו שאני מאפר קלות, כי הפחד זה שהאיפור לא יחזיק. עד מתי הצילומים? עד הערב? אנחנו יוצאים בשעה 1:30, עד שנגיע למקום. נסיעה של שעתיים בערך, נעשה טסטינג ואז נתחיל לצלם. וואו, כאילו זה לא ייגמר לפני 8-9. כן. בסדר, אז צריך בסיס טוב. זה בעצם בייקינג? כן, בדיוק. שיטת הבייקינג, הבנייה. אפיתי, הילדה הפכה להיות פיצה. קרי את זה. למה, עוגה? נכון. עוגיה. נכון. איך הבלוגרים כאילו שינו את השמות של המושגים? היינו אומרים כל החיים פידור. אבל כל בלוגר ביוטיוב חייב להיות מעניין יותר. כן. אז זה בייקינג וזה קונטורינג. שבכלל חושבים שקים קרדשיין המציאה את העצמא. ברור, לפניה לא היה איפור בעולם. אבל זה כוחה של מדיה, אין מה לעשות. אני צריך את הפודרה, את הסט הצללות של עין. קריס, האופי שלך בתפקיד זה לראות חקלאית? או שזה את אישה... לא חקלאית. את אורבנית, את עירונית במדבר. כן. בסדר, את לא צריך לעשות אותך עכשיו עובדת... לא, היא חקלאית. עובדת אדמה. בסדר. לא, כאילו, לא, אבל האופי, את לא עכשיו כותפת תפוחי אדמה. לא. לא, את יפה. את תהיה על עקבים? לא. לא. בלי נעליים. בלי נעליים, אוקיי. לא, כי אני עכשיו, כאילו, נגיד הקליפ הוא... אשת כפר. ופתאום דופק לה נצצים בעיניים, אומרים זאת, מה זה לא קשורה לקליפ? כאילו, הדבר שאנחנו הכי עובדים ב... בסרטים זה אמינות, שמישהו יישב בקולנוע, יראה את זה, לא ייפול לו הפופקורן מהיד, מהלחץ, יגיד איזה חקלאית. איך במדבר כותפים תפוחי אדמה היום? כל אחת שכותפת תפוחי אדמה מזמינה מאפר בבוקר. אז זה לא. אז את יפה. כן. מהמם. קריס, אני ממש אהבתי שיצא לי פה סוף סוף. תסתכלי. וואו. הקטן מדי, זה. בא לי להשמין את זה, את הגבעה. תשאירי את האצבע איפה שזה היה פה. פה. כן. איזה יפה
השילוב של הטינט עם ליקוויד ליפסטיק. הטינט מושלם כי הוא נותן צבע לשפה. זהו, אני חושב שאני מוכן, תסתכלי. כפר עלייך. תודה רבה. בבקשה, חיים שלי. תהני בצילומים. תקחי את החג פודרה, אם תצטרכי לפדר או משהו. כן, אני אקח. תודה, ירין. מאוד, כי בכיף מותק. ליזה, החליפה שלי פה, הבגדים השחורים? כן. מצוין. אז אני אתלבש ואז נתחיל את הצילומים. מושלם, מהמם, יופי. אני מפודר טוב? כן, נראה לי שכן. מהמם. אין את פה להפר, כי האור בא מהצד הזה. נכון, מה, אני כל הזמן מאפר פה ויוצא זה, לי? זה קשה מאוד. מה זה קשה לי? ואתה עוד מאפר גבר. אני כל הזמן זה... אתמול... פשוט פה. עשינו אתמול... אתמול איפרתי את הבחורה, את הדוגמנית, אלן, ולא ראיתי מה אני עושה. טוב, זהו, זהו, תודה. טוב, עכשיו אנחנו נלך לכיתה, נגיד שלום לפתיחת קורס, תלמידים חדשים, הם בטוח מתרגשים. טוב, ברוכים וברוכות הבאים אלינו, אני ירין. רק באתי להגיד לכם שלום, לא רוצה יותר מדי להפריע לכם, אבל להגיד לכם תודה שנרשמתם אלינו, זה לא מובן מאליו. ואורלים שלך, קיבלתם מדריכה, וקיבלתם מורה שיש לה יום הולדת היום. כן? כן, אמרתי להם. ברור, מה זה יום מרגש. ולהגיד לכם שהמשרד שלי נמצא קומה אחת למטה, אז אם אתם צריכים עזרה, שאלות, לא שהצוות פה לא יעזור לכם, אבל אם צריך משהו, אנחנו משתדלים בבית הספר הזה, למרות גודל הבניין להיות מאוד נגישים, אז אנחנו נהיה פה אחד בשביל השני ובשביל השנייה. ולהגיד לכם שבחרתם את המקצוע בעיניי, נו, אני ברור, הכי יפה בעולם. וזה מאוד כיף לקום לעשייה של משהו שיכול להיות גם התחביב שלך. זאת אומרת, נראה לי שבן אדם הכי מאושר זה בן אדם שמתפרנס מההובי שלו. זהו, בהצלחה, תהנו. עכשיו אני אחליף בגדים ונצלם את ה-15 טיפים.